חזרנו אליכם, צופים יקרים, כאן טייסת נדל"ן, אני ועופר מארחים את תמיר בוזו ממפעל לייצור אלומיניום עץ ווינדרים שנמצא בירושלים, ואני הייתי במפעל הזה, וזה מרשים ביותר. כחול לבן. כחול לבן, שלום לך תמיר. שלום, אהלן עופר, אהלן. אנחנו בסדר גמור, ואני, לפני שאנחנו נתחיל את האייטם המאוד מעניין עם תמיר, חייבת לספר לך שביום ראשון תותקנו של חלונות של מפעל ווינדרים בבית של הורים של בעלי, והם פשוט לא מפסיקים לשבח לא רק את המוצר, אלא גם את השירות, כמה אכפת היה להם, וכמה הם שמרו על הבית, ולא זרקו דבר על הרצפה, והכל היה מונח, ואימא של בעלי, אתה מכיר אותה, היא לא אחד שיודעת להחמיא, והיא פשוט לא הפסיקה, אז גם תודה אישית, והמוצר יצא פשוט מושלם. ויש כאן גם קצת מוצרים שאנחנו נדבר עליהם. אז מעבר לשירות, ספר לנו. המפעל שלנו הוקם לפני 15 שנים בערך, והתחיל להתעסק ביבוא של מוצרים עץ אלומיניום למדינת ישראל, להתקנה בעצם, לייצור ולהתקנה. עם הזמן למדנו שכדי לתת ללקוח את מלוא האפשרויות בלוח זמנים קצר ובעלויות נכונות, צריך להעביר את הייצור לישראל. אני לא יודע עוד כמה יודעים לייצר פה בישראל, אני יודע שאנחנו מכירים את הנושא הזה של עץ אלומיניום ברמה הגבוהה ביותר. עץ אלומיניום, עץ אלומיניום, זה ביחד. בוא תסבירי לי, טוב, אחד שלא חי את העולם, מה זה עץ אלומיניום? אז בעצם עץ אלומיניום ואלומיניום עץ זה אותו דבר, אבל לאט לאט התפתח איזושהי הפרדה ביניהם. עץ, ברגע שהמילה הראשונה היא החומר היותר דומיננטי. בסדר? מבחינת המשקל של הפרופיל, אם אנחנו... מבחינת הפריסה שלו. כן, על הפריסה, על החתך של החומר. המילה הראשונה, אם זה אלומיניום עץ, אז יש יותר אלומיניום. אבל עץ הוא תמיד בתוך הבית. אבל הרעיון, לפי מה שאני רואה את ה... אני אנסה עוד מעט לסובב את זה שכולם יראו, זה שאנחנו מדברים על כל הפרופיל משולב, גם עץ וגם אלומיניום. נכון. ומה היתרונות בדבר הזה? אני אסובב את זה ככה. היתרון בדבר הזה, דבר ראשון, שאפשר לקבל מערכת שיודעת לעמוד בתנאים הקיצוניים של מדינת ישראל, של שמש וגשם. ולא להתבלות עם השנים ולא צריכה שום טיפול ויודעת לתת פיתום מוחלט בין חוץ לבין פנים. אחר כך המערכת הזאת יודעת לעשות בידוד טרמי ברמה מאוד מאוד גבוהה. בעצם יש פה פרופיל סמוי שקשה לראות אותו בצילום, אבל אתם רואים אותו שהוא בעצם עושה שבר טרמי ומונע גשר קור. שאם ו... מדברים גם על עדיפויות, ואנחנו בכל אופן לא מדינה מאוד מאוד קרה, אבל היום גם שבא. מחפשים באמת גם את המראה העץ והאותנטיות הזאת של העץ וכל האפיון של הבתים היותר יוקרתיים, שזה גם המוצר יוקרתי מאוד בעצם, והוא נותן תחליף לאלומיניום הרגיל שאנחנו מכירים. זה נותן, מבחינת העדיפות, זה גם אקולוגי, כי זה שומר הרבה יותר על, נכון. על חום של הבית. בעצם מה שקורה זה לא משנה אנחנו מדינה חמה או מדינה קרה. ברגע שיש התנגשות של חום וקור, יש איבוד אנרגיה. לא משנה, אתם מקררים את הבית ל-21, 22, 23 מעלות, ובחוץ יש 35 מעלות בצל בקיץ, ובעצם הקור רוצה לצאת החוצה, והחום רוצה להיכנס פנימה, ויכולה להיות גם באזורים מסוימים פעולה של קונדנסציה, שקוראת לעיבוי על האלומיניום בפרופיל שאין לו שבר טרמי, זה קורה בעיקר באזור ירושלים ובאזור הצפון, בפרשת טמפרטורה במעלות השנה. או באילת או בירוחם שמאוד חם שם ומקררים את הבתים מבפנים ואז מאוד חם בחוץ. בדיוק. זה סוג של בנייה ירוקה, מי ששם את זה, זה ממש בית ירוק. תראה, בהנחה שאנשים משקיעים היום בקירות שלהם, כקירות מבודדים, עושים את הבטון ועליו עושים את ההקצפה ומוסיפים עוד חומרים נוספים, החלונות הפתחים הופכים להיות הנקודת חולשה של הבית. שם מאבדים הכי הרבה אנרגיה, אין לו לעזור כלום. ובסוף הזכוכית זה מרכיב בלתי נפרד. גם כן מהבידוד יותר, אם משתמשים בזכוכית סינגל יחידה, 6 מילימטר, 3 מילימטר, 4 מילימטר, לא משנה כרגע, אז עוד פעם ממשיכים לאבד אנרגיה גם אם המערכת היא מבודדת. ברגע שמכניסים גם כן זכוכית בידודית, עם מרווח אוויר שהוא לפחות 12 מילימטר, אפשר לקבל בידוד טרמי נוסף שהוא הולכה והסעה, ואם רוצים לטפל גם כן בקרינה ישירה, יש גם זכוכיות חכמות שאנחנו משלבים אותן בתוך המערכת, שיודעים לסנן את הקרינה ובעצם להוריד את כמות האנרגיה שנכנסת הביתה. שזה עניין של באמת מפרט שאתם לוקחים את הפתח ואנחנו... ואתם מאבדים את זה ומתאימים את זה גם לאקלים של אותו מקום המון... של הבית. גם בעולם הזכוכית יש לנו המון אפשרויות שמתאימות ללקוח, יש יכול להיות בן אדם שיש לו צלון בחוץ, והוא בעצם רוצה לטפל בהפרשי טמפרטורה או הולכה והסעה בלבד לצורך העניין ערך היו.
ואז אנחנו משתמשים בזכוכית מסוימת, ואם אין לו צלונים בחוץ, כי מסיבה כאלה ואחרת הוא לא אוהב, הוא רצה לחסוך בעלויות או משהו כזה, יודעים לשים זכוכית שגם מסננת את הקרינה, שהעלות שלה אולי טיפה יותר גבוה, אבל ביחס הכללי לפתרונות אחרים, זה מאוד מאוד שווה לעשות. זה גם יחסוך את הפער בעצם בצריכת אנרגיה בהמשך. זה רק להבין שזה לא מוצר מוגמר, זאת אומרת, זה יכול להיות בהתאמה אישית בכל פרויקט. אנחנו באופן כללי, בגלל שהצלחנו לאגד אצלנו את כל נושא הייצור עד לרמה של עץ אנחנו מייצרים אצלנו, אלומיניום מייצרים אצל הלובין, את ה-PVC אנחנו מייצרים בנשר במפעל של PVC בתרכובת ייחודית שלנו, שיודעת לקבל את ההתפשטות והתכווצות של החומרים השונים, שזה אלומיניום ועץ, בלי לגרום לנזק לפרופיל עצמו. אז אנחנו יודעים היום לתת ללקוח custom made את המוצר שהוא רוצה, לדוגמה, קטלוג יש כאן קטלוג מדהים של עצים, אני לא יודעת עד כמה ניתן באמת לתפוס את זה במצלימה שלנו, אבל ניתן למצוא את כל הדברים האלה גם באתר הבית שלכם, נכון? הם כותבים בגוגל Windream חלונות. Windream.co.il זה אתר שלנו? Windream.co.il, אז אפשר להשיג איזה סוגי עצים ומאיפה אתם מהווים, כי לצערנו אצלנו אין עץ. נכון מאוד. העניין הוא שיבוא מגיע מכל העולם, מה שחשוב זה הטיפול בעץ. הטיפול בעץ דבר ראשון נגד מזיקים, וגם כן הייבוש שלו. אנחנו מקפידים לעבוד עם עץ שהייבוש שלו זה מה שיש בתוכו בין 7-10% לחוט ולא יותר, ובעצם זה מונע שינוי בעץ והתעוותות שלו. אלון מרושן. אני יכול למעשה לכל עיצוב בית להתאים את העץ כזה, כאן יש 16 דוגמאות. זה בסיס, יש כל כך הרבה אופציות שלא יכולתי להכניס כולם בקטלוג. אז מכרתי 16 עצים שאנחנו אוהבים להשתמש בהם. זה רק סוגי עץ, זה לא אומר שהעץ ספציפי הזה, שזה אגוז, הוא מגיע בצבע הזה. אתה יכול לעשות גאה יותר, בהיר יותר, גם לבן וגם כחול. זה לא שצבע נכנס לתוך העץ עצמו ממש. לא, זה בלי, זה עץ טבעי, אין פה עצים, אין פה מפנים. זה רק לקה. אם אתה רוצה לקחת את הדובדבן הזה ולהקרות אותו או להעביר אותו, זה גם אופציה. אפשר לעשות התאמה לבתים בשיפוץ, למשל, שכבר יש בו מוצרים ש... זה לא מגביל אותי ברמת העיצוב בית, כשאני עושה את העיצוב בית, זה לא יגביל אותי הבחירה של העץ. בדיוק. זה רק הטקסטורה בעצם שונה. לא, הסיסטמה של ה-16 עצים אפשר להגיע לעוד אלפי אפשרויות בתיאור. על כל סוגי המפתחים. לא רק בתיאוריה, מן הסתם, גם בפרקטיקה. אני יכול להתעסק בכל סוגי המפתחים וכל שיגעון, מפתח צר. זה מטרה שלנו כמפעל מייצר, ולא מפעל שבעצם הוא... סוכן שמייבא, שאני בא למדוד באתר, אני גם יודע את הגבולות גזרה שלי מראש שהם מאוד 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 רחבים, מינימום 40 סנטימטר לצורך לדרייקאפ, שזה באמת מינימום, ומקסימום פתחים של 7 מטר רוחב על 3.5 גובה, בשתי כנפיים ובשלוש כנפיים, אין לי מגבלה, כי אני מתאים את הפרזולים שלי ביחס למערכת. אני מזמין, הפרזול זה הדבר היחיד שאני מזמין מחול, זה מגיע מחברה של חצי גני, חברה מובילה בתחום הפרזולים באירופה, להם יש את כל האופציות לכל העומסים, והכל מתאים למערכת שלנו, כי היא פותחה במקור בגרמניה, שהיא גם מקבילה, עבדה במקביל עם חברת סיגיה. תוכלים אחריות לבידוד, יש אפשרות לבחון את זה, כלומר, יש... תראה, בסופו של דבר זה הכל עם יש בדיקות מעבדה ונתונים שנקבעו מראש, אבל בוודאות מוחלטת שהם עושים עבודת איתום טובה מסביב למשקופים ועם סרט בוטילי ועם סיליקון ומסטיק מסביב ומשלבים בתוך זה את המערכת המבודדת מגיעים לתוצאה שאליה מכוונים מראש. תראה, אין מוצר שאין לו תקן, זאת אומרת, אם אני לוקחת את המפרט ומפרקת אותו ממש למרכיבים שלו, אז לכל מרכיב יש תקן, אבל בארץ שלנו, מכיוון שחלון זה לא מוצר מוגמר, אין תקן לחלון כמוצר. יש תקן לכל אחד מהעצים האלה, ולפרזול ולאלומיניום, תתקן אותי אם אני טועה. אין תקן, אז האחריות היא בעצם על זיגוג, אוקיי? האחריות היא על העץ, היא לא יכולה להיות אחריות על מוצר עצמו, כי לא קיים כזה דבר בארץ. אתם עושים גם עץ, נכון? עץ מלא. אנחנו עושים גם עץ מלא, גם כן לשימור, וגם כן לפי דרישה ללקוחות שבאמת אוהבים את העץ, גם מפנים גם מבחוץ. זה גם מערכות טובות שבטיפול נכון גם יודעות לשרוד הרבה שנים, ויש לקוחות מאוד מאוד מפותחות שיודעות גם כן לשמור מפני האקלים הקשה שיש פה. אבל כמובן שאנחנו היום בונים את הבית, והיום אנחנו מתלהבים, ואחרי 3-4-5 שנים כבר הלחצים הישראלים משפיעים עלינו, ולחשוב שבעוד 4 שנים, אם מישהו יביא איש מקצוע שיטפל לו בחלון בחוץ, זה שמור ליחידי סגולה, הרוב לא יעשו את זה, ובסופו של דבר יתפגע להם, אמר, תיפגע להם. אני שאירבתי את הדבר הזה, זה מאוד כבד. יש מגבלה לגודל המפתח. תראה, אנחנו, בגלל שזה צריך לעמוד בעומסים כבדים, במיוחד שאנחנו משתמשים זכוכיות חכמות, שהמגבלה מתחילות מ-6 מילימטר זכוכית, כי זה יצרן חיצוני, זה לא אנחנו מייצרים. אז המערכות שלנו בעצם מסיביות יותר.
הגודל מובטח לכנף דרייקיפ מקסימלי יכול להגיע למטר 40 על 2, מטר 30 על 2, שזה גדול מאוד ביחס לחלונות אלומיניום. אבל חשוב שתבין שמדובר רק על החלון, זה לא אומר שזה המקסימום. הוא יכול לעשות חלוקות, ויכול לעשות את זה גם 20 מטר. מובטח יכול להיות בדיוק 20-30 מטר. בדיוק, רק צריך לדעת לעשות את החלוקות הנכונות בשביל שכל חלון ידע לעשות את המשקל שלו. ובנוסף להפגעים בפתרונות לפתחים גדולים או לבתים יוקרתיים או שיש בהם, לא יודע, מקירות זכוכית, פיתחנו מערכת של עץ אלומיניום וקיר מסך, שגם כן יודעת לתת את כל היתרונות. נראה אותו שנייה באוויר, עם זה מסתיילים. זה בעצם קורה וסקופה בעץ מלא. מסתובב את זה למצלמה הזאת שמצלמת את ה... כמו שאתם רואים, הפסים האלה זה בעצם שכבות של עץ שאנחנו מדביקים אותם כדי להגיע לעובי הדרוש ולחוזק הדרוש. אתה יכול להניח את זה תמיר? מצוין. וכמובן... אתה פשוט נותן למרואיינים שלנו לעבוד קשה, אתה יודע כמה זה שוקל הדבר הזה? שוב פעם, מוצר חדש, אני רק רוצה שתגיד לנו על איזה פרויקטים אתם מתמקדים בעיקר, ואיזה בנייה פרטית. בעיקר בנייה פרטית, וילות, צמודי קרקע, כל אזור בארץ, כל אזור בארץ, צפון, דרום, מרכז, אנחנו נשמח לתת שירות. אתם נותנים גם ייעוץ וגם תכנון של מתחים. ייעוץ זה חלק בלתי נפרד מהעבודה שלנו, כי בסופו של דבר לכל בית יש את הצרכים שלו, ויש לפעמים מצבים שלו. אני יכולה להפתיע אותך שלא כל אחד יודע קודם כל לתת ייעוץ, ולא כל אחד נותן. לפעמים אומרים, תגיע עם מפרד, נטפל בזה, אז אתה כן יודע לתת את הייעוץ. אני מרגיש שאני מחויב, בגלל שיש כל כך הרבה פרטים שצריך להחליט אותם בתוך המערכת הזאת, כי זה בכוח שלנו להחליט, ולא איזושהי סדרה שכולם מריצים אותה ורק חותכים ומתקינים. אז אני מחויב לדעת מה אני ממליץ, להתייחס לחזיתות, איפה השמש מגיע. בזכוכית אפשר גם לעשות הנחתה אקוסטית במקרה שיש רעשים חיצוניים שרוצים לטפל בהם. יש עוד המון המון אפשרויות בתוך זה, ויבוא לקוח ויגיד זה חשוב לי, ויבוא לקוח ויגיד זה חשוב לי, ואני באמת, הוא יבוא בבית בסופו של דבר, הוא ידע אם עמדתי בהתחייבות שלי כלפיו או לא. אז בעקבות זה אנחנו יודעים לתת את הייעוץ, ויש כאלה שגם לא מקדמים אותו בסופו של דבר, כי הם לא באמת יודעים מה הם רוצים, כמו שאת אומרת, הם מחליטים לעשות דברים אחרים. בקיצור, הספר הזה לא יכול להכיל את כל מה שיש לי, תמיר, לספר על המוצר שלו, ואני רואה כמה אתה גאה במוצר, ואנחנו גם גאים יחד איתך, כי זה כחול לבן, וזה העדיפות שלנו לתת לי כחול. אני חייב להגיד שלמדתי היום המון על הנושא הזה של הבידוד גם. טוב, בשביל זה הזמנו את תמיר. תודה ונשמח להראות אותך שוב, וצופים יקרים. בכל מוצר חדש. ווינדרים, אלומיניום, ייצור שלנו, מפעל נמצא בירושלים. כחול לבן זה אחד הדברים הכי חשובים. לגמרי, תודה. תודה לכם.